שלום לכם וברוכים הבאים לפודקאסט הפועל באר שבע וערוץ הפודקאסטים של וואן בחסות ווינר. אנחנו עם פרק לרגל חזרת הכדורגל הישראלי, חזרתה של הפועל באר שבע למשחקי הליגה בצל המלחמה שפקדה עלינו בעקבות השבת הנוראית ב-7 באוקטובר. ננסה בפרק הזה... קצת להנעים את זמנכם אוהדי הפועל באר שבע, בכלל אוהדי הכדורגל בפרט, קצת לעשות איזה אסקפיזם בין כל החדשות ובין כל הדברים הסוערים שנמצאים על הפרק ברמת האקטואליה. חבל מאוד שזה לא הכי ניצחון של הפועל באר שבע, אבל אנחנו כאן לנתח את המשחק הזה, את ההפסד של הפועל באר שבע למכבי חיפה אתמול בצלדון סמי עופר. 1-0 משאר של דין דוד, מי אם לא דין דוד תמיד הוא כובש נגד הפועל באר שבע. ושוב, הפועל באר שבע חוזרת בידיים ריקות מסמי עופר. ולפני שנתחיל ואני אציג את דובב גבאי שכאן לצידי מכאן, מהאולפן שלנו בוואן, מייחלים לחזרת כל החטופים אמן. לישראל כמה שיותר מהר. מאוד מוזר, אתה יודע, לדבר על כדורגל, אבל אין מה לעשות, זה גם התפקיד שלנו לעשות איזה סקפיזם. דובב, מה נשמע, מה קורה, איזה עקב נתת לנו כן, במשחק לאן. האחרון של אום אל-פחם, אל הייתי בלייב. <laughs> השני שלי העונה עם העקב, לצערי זה בשני המקרים הפסדנו, אבל בסדר, לא באנו לדבר לדבלאי. היה תם מה שהפועל באר שבע צריכה, <laughs> בסופו של דבר, אתה יודע, אתה... אני מתייצב אתמול. טוב, אז הפועל באר שבע מפסידה שוב בסמי עופר 1-0 למכבי חיפה, במשחק שלפני הפגרה, לפני הפגרה המאולטת שנכפתה בעצם על כל ה... ספורט הישראלי, זה היה אמור להיות עם פרופיל מאוד מאוד גבוה, משחק חגיגי, יש כאלה שמכנים אותו משחק העונה, לא הראשון בחשיבותו, אבל השני בחשיבותו, 30 אלף סופים, חייב להגיד, הייתה אווירה קצת מוזרה לפני המשחק, לא, גם דיברתי עם אוהדים שרופים של הפועל באר שבע, לא הייתה איזו התרגשות גדולה, התרגשות של עוד משחק כזה. ו... משחק אימון. כן. כן. שבחלק מהמקרים גם במשחק אימון יש, יכול להגיע גם לאלף צופים. חד משמעית, חד משמעית, והייתה באמת אווירה מאוד מאוד מוזרה. אז אם אמרתי אווירה מוזרה, אז גם אנחנו חווינו עכשיו אווירה מוזרה, בדיוק בזמן שאנחנו מקליטים, הייתה אה, אה, כאן אזעקה אה, בכל המרחב. אבל לא ידעתי שהאולפן הזה הוא מרחב מוגן, אז לפחות נשארנו פה, לא היינו צריכים להתרוצץ יותר מדי. אני כן רציתי להתרוצץ, הילד שלי פה, אל תשכח. כן, נכון. אבל אתה יודע, זו אווירה טובה, יש פה, אתה יודע, ציצים, זה, אורות, זה נראה... זה לא אווירה של מקלט. בקיצור, מה שרציתי להגיד זה שאני לא הייתי מופתע. לפחות על סמך מה שאני שמעתי בכל מה שקשור לכושר הגופני, זה משהו ש... בוא נאמר... זה לא המצב האידיאלי שהפועל באר שבע... אמרו לי גם, גם שחקנים שהקבוצה לא מוכנה מספיק, מכל מיני סיבות, גם שחקנים זרים, גם השחקנים הישראלים, והיה אפשר לראות שהפועל באר שבע, בעיקר לקראת הסוף, לא מצליחה להחזיק יותר מדי. המחצית הראשונה הייתה... גרועה מתחת לכל ביקורת. לפני שאנחנו נדבר על המחצה הראשונה, בוא ניגע בהרכב של ברדה. על ה-442 אפשר לומר. קודם כל, אליאסי נכנס במקומו של מרציאנו, בין הקור... הוא לא נכנס, הוא נשאר אחרי המשחק נגד הפועל ירושלים בגלל אותה פציעה בזמנו, תשמע זה נראה לפני שלוש שנים בערך, אמ�, אז הוא נכנס אל בין הקורות, אמ�, ועוד מעט אנחנו נדבר על ההופעה של אליאסי, אני אזרוק ככה לדעתי המצטיין במשחק. חוליית ההגנה הורכבה מיוניס טויאנוב, איאדה בועביד, מיגל ויטור ואלדר לופז. בקישור אנחנו ראינו את מריאנו בררו. לצידו שי אליאס וגיא בדש. גם אנטוניו ספר פתח בחוליית ההתקפה של הפועל באר שבע. אמיר גנח ואילון אלמוג. אלו היו 11 השחקנים של הפועל באר שבע. עמרן עומר, המרוקאי, בהופעת בכורה בסגל. לא קיבל דקות, ובעיקר בואו בוא נדבר על המחצית הראשונה שהפועל באר שבע כמעט ולא הייתה קיימת, כל הנעת הכדור, ההחזקת כדור. אני חושב שאפשר אותה. על... על... אני חושב שספר פתח קודם כל מתחת לחלוץ, אבל מה שברדה החליט לעשות זה ללחוץ את מכבי חיפה מאוד גבוה. אני לא יכול להגיד שהלחץ היה מצוין, מצוין זה עם גול, אבל ראינו שהלחץ הזה כן עבד דווקא בעשר דקות אפילו. בערך 13 דקות הוא עבד מצוין, עוד פעם לא מצוין, עבד טוב. ופה הוא כן פתח טוב את המשחק, אבל הם לא, לא הצליחו באמת לסכן, זאת אומרת, גם שסק עשה שם כמה טעויות בהתחלה, או שהצליחו כבר לחטוף את הכדור, הם לא היו מספיק חדים בהתקפה כדי לייצר אפילו מצב בעיטה או איזושהי הכנסת כדור טובה, אז אני כן חושב שהם פתחו טוב את המשחק. אחרי זה מה שבאר שבע עשו לחיפה, חיפה עשו לבאר שבע, ופה ראית הרבה מאוד ליקויים. כשחיפה התחילו ללחוץ את באר שבע, ראית שהם פשוט לא, אני לא חושב שהם עברו את החצי אפילו. באר שבע לא הצליחו לצאת מהחצי, יש לזה כמה סיבות. מה? תראה, שלוחצים אותך, קבוצה לוחצת עושה לחץ אדיר, יש כמה סיטואציות שבהן אתה יכול לצאת מלחץ. אחד, זה פעולה אישית, דריבל של שחקן שיקח את הכדור, יעבור אחד, ואז אפקט דומינו, אחד שלא אמור לצאת אליו, יצא עליו, וכל פעם יהיה חור במקום אחר במגרש, תוכל לצאת מהלחץ. שתיים, זה להעיף כדור על חלוץ תשע, הם כן הצליחו לעשות את זה, אני חושב שאילון לא עשה את זה בצורה מאוד טובה, הוא שמר את הכדור מאוד טוב, אבל מה חסר לך בזמן שחלוץ יורד אחורה לקבל קיר, שני שחקני כנף שיכנסו מאחריו בתנועה לעומק. אין את זה להפועל באר שבע. סגנון שחקנים הזה, אין את מה, זה. תן לי איזה סגנון של שחקן ש... אפילו אנסה, אפילו אנסה שהיה שנה שעברה. אוקיי. מטוס, מה הוא היה עושה? הוא היה רץ לשטח. אז אם אילון מושך בלם שלב אחד אחורה, שחקן אחר אמור להיכנס במקומו, זה יכול להיות המתחת לחלוץ, ספר לא עושה את זה, גיא בדש מן הסתם לא עושה את זה, וגם גנח לא עשה את זה אתמול. אז לא היה לך את זה. או בתזוזה מהירה של שחקנים, נקרא לזה טיקטוקים, פסים קטנים שהם יכולים לצאת מזה, אבל זה מצריך המון המון תנועה מהשחקנים של הפועל באר שבע, שגם זה לא היה. אז הם לא יכלו לצאת. אז מה כן היה? בזמן שמכבי חיפה לחצו אותם, אני לא ראיתי פתרון של הפועל באר שבע. הם לא יכלו לייצר שום פתרון. אני חושב, זה... לא שום אני, פתרון. אני חושב שזה כן. <אח> רק מחצית שנייה שברדה עשה קצת... כמה שינויים, אני חושב שחלק שח, מהשינויים של ברדה לדעתי אה, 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 גרמו לכך שאנחנו רואים את פוקו שאין לו כושר ורואים את זה שאין לו כושר. אני כושב. לא יודע אם הוא יתאמן אפילו אימון אחד בחודש הזה. לא, אני לא חושב. מה שאני יודע לפחות, אה, אני לא חושב שהוא... אה, אי אפשר באמת הגיע. לדעת, אבל אם אני צריך להמר, אני מהמר שהוא לא עשה אימון אחד אפילו. אוקיי, אז, אז אה, אני יכול להגיד לך שאתה קצת מתקרב. ושוב, זאת גם אחת הסיבות לכך שאני באתי בלי ציפיות, כי אני שמעתי גם כן מה אומרים, ואגב, גם באחד ממשחקי האימון, היה משחק אימון שעשו לפני שבוע ומשהו, בין ההרכב הראשון להרכב השני, וההרכב השני קרא את ההרכב הראשון. עם, אז חמישה, אמור ש... לתת חומר עם חמישה שערים, נכון אבל עדיין, אבל עדיין, אתה, יודע, אני אני אתה משתמש ו... מי פחות נכון אבל אם עלייני ועכשיו היה, היה עולה עם אותו הרכב שני, אז היינו פה מרימים, הוא יכול להחליף שחקן אחד או שתיים והדברים יראו לא, קצת לא, שומעים, לא, לא, שומע. נכון נכון הדברים בסופו של דבר הוא עשה כמה שינויים לעומת המשחק אימון הזה שהיה אימון פנימי זה לא היה איזשהו משהו NXT... Finnish, מוסדר, זה רק, אתה יודע, הרכב ראשון נגד הרכב שני כדי לראות מה קורה. אבל אני קיבלתי את האינדיקציה לגבי השחקנים הזרים וגם לגבי השחקנים הישראלים, והבנתי שהקבוצה לא מספיק בכושר. מה זאת אומרת? יש ארבעה זרים? חוץ מפוקו. בוא נגיד ככה, קלימאלה ופטרסון, לא היו שחקני הרכב. אבל אף אחד מהם, חוץ מפוקו, מי היה שחקן הרכב? לא, לופס שחקן הרכב. ולופס פתח. פתח, אבל אתה ראית, אני ראיתי את לופס הרבה מקרים, שהוא... מחפש את העבירה כי אין לו כוח. כי אתה רואה שהוא עייף, זמן הוא, זמן הוא גם לא הגנה, צעיר. כמה זמן אתה יכול גם לעשות את הגנה? כמה קבוצה יכולה להחזיק? לא, לא, אתה יודע מה, לקראת סוף המחצה הראשונה ראיתי אותו. ראיתי אותו כבר אוקיי, מתחיל לעבד את ה... ונופל. מדקה 13 לא עברו את החצי. אוקיי, אז סבבה, אבל עדיין, בוא, זה לא שעכשיו מדובר פה שהוא עולה ויורד, עולה ויורד, אבל שוב, יש לפועל באר שבע ארבעה <ערב> זרים. יש לפועל באר שבע ארבעה זרים. כל ספרינט שלו זה ספרינט של אלפיים אחוז. נכון. קשה מאוד לשמור כזה ממש ככה, ואני חושב שבכלל אם אני לוקח את המחצה הראשונה, חוץ מניב וליאסי, אף אחד לא היה טוב בהפועל באר שבע, אולי ריגל ויטור ואבו עביד. נכון, חוליית הגנה בכלל הייתה, okay. לא ראיתי יותר מדי משהו מסטויאנוב, לא זוכר אפילו כמה הוא נגע בכדור, אבל עדיין, כחוליית הגנה הם עשו עבודה טובה, אפילו ויטור פעם אחת ש... שחליילי עבר שם שלושה שחקנים על הקו, ואיטור עשה פעולה הגנתית מדהימה. <עקי> הוא קרא את המסירה אחורה, והוא לקח גול מבחינתי. נכון. <עקי> <עקי> אבל חוץ מזה, אני אציין מישהו שאנחנו לא באמת שמים לב לעבודה שלו אתמול, ומאוד אהבתי לראות אותו, וזה אילון אלמוג. אילון אלמוג שמר על הכדור. ראינו בטלוויזיה גם את אליה עושה איזושהי תנועה לשמור את הכדור בחזה, וקצת לשמור על הכדור, כי הם לא הצליחו לצאת. אז אני חושב שאילון עשה את זה בצורה מדהימה, היה באמת, במבחינה הזאת... איזה פעמיים שהוא הוריד כדור ומסר... הוריד, נכון, אבל עוד הפעם, איפה הוא עשה את זה? בחצי שלו, כאילו, אין לזה תכלס. למה אין לזה תכלס? כי בעצם אתה כן יכלת למצוא את עצמך באחד על אחד, בין אם זה מהקו או בין אם זה מהאמצע, חלוץ מול בלם או אה, כנף מול מגן, ובעצם שאילון מוריד את הכדור אחורה, שמישהו ייכנס פנימה, וישלחו אותו אפילו מהחצי, אחד על אחד עם המהירות. אבל עוד הפעם, אין לך שחקן כזה בהפועל באר שבע, אז פה נתקעת. גם אם הם הצליחו בכמה מקרים לצאת, הכדור חזר להגנה והם הגיעו לאותה נקודה שממנה הם יצאו. הם לא הצליחו להתקדם אפילו שלב אחד. היה לך בדה שעשה כמה פעולות אחת פחות טובה משמעותית, שהוא בא עם הפנים והוא החליט ללכת אחורה. שהיתרון שלו עם הפנים, אתה לא הולך אחורה בחיים, אתה ממשיך לתקוף את השחקן. נכון. שתיים, היה לו ב... אני לא זוכר אם זה היה מעמדת קרן או משהו כזה, הוא עשה רגל מעל הכדור, הוא עבר, תרים. אתה כבר במצב להרים, הוא נתן פס אחורה שמישהו אחר ירים. אבל לא ראית איזה משהו מיוחד מהם. לא, לא, לא ראינו משהו מיוחד. אה, בכלל, היו משחקים... אה... הרבה הרבה יותר טובים של הפועל באר שבע נגד קבוצות פחות חזקות ועדיין אנחנו לא ראינו את אותם אלמנטים בהם לידי ביטוי, אולי זה בגלל כושר, אולי זה בגלל כל עניין המנטלי, איך זה לחזור. היה לי גם גנח. אה, גנח וגנח, גנח, גנח לא טוב, היה מספיק טוב, בדש לא מספיק טוב. אולי היה טוב בכלל, אבל אני רוצה אה... להגיד משהו מפה, הלוואי והוא ישמע אותי, שתמיד אוהב. אנחנו אוהבים לבקר, לשפוט, אה... להמליך אחרי יום אחד ולהגיד שהוא השחקן הכי גרוע אחרי משחק אחד שהוא לא טוב. והיה לו משחק באמת לא טוב אתמול. ואם הוא שומע אותי מפה, אני רוצה להסביר לו משהו קטן. אתה לא השחקן הכי טוב בעולם שאתה תיתן שלושהר, ואתה לא השחקן הכי גרוע בעולם אם היה לך משחק גרוע מאוד. אוקיי? צריך לקחת הכל בפרופורציות ולהתקדם הלאה, ומה שאני מצפה ממנו זה שהוא יתקדם וכן ימשיך לעשות את מה שהוא עושה, דריבל אחד על אחד, לפתוח את המשחק. שלא יחשוב שהוא שחקן פחות טוב או משהו כזה, שימשיך לעבוד קשה. איך אבל הוא מתמודד עם ה... אתה יודע, משחקים טובים, יותר טובים, פחות? זה שחר לימוד של שחקן צעיר. שיש איזה סוג צעיר. של ציפייה ממנו. אתה יודע, האוהדים רואים אותו. אי אפשר להפיל את הכל עליו. לא, ברור שלא. אתה, אתה לא יכול להפיל לא את הכל עליו. עליו, אבל נגיד גם... נגיד, אנחנו משחקים עם איתו מצד שמאל. אוקיי, אז אני אומר שיש לנו דריבליסט בצד אחד, בכנף אחד. בצד השני, מה אני רוצה? שחקן עומק, אם, זה, אם החלוץ עומק, שלי הוא לא עומק, אז, אז מינימום אחד שיהיה לי עומק. אני צריך להיות מאוד מגוון בהתקפה. אני לא יכול שכולם יהיו ספרינטרים, החלוץ ושני כנפיים ספרינטרים, אז אין לי באמת אחד על אחד, או אם קבוצה תצטופף נגדי, אני לא אמצא שום פתרון. כן. אבל אם אני כבר רוצה, אז אילון עשה גב, עשה קיר, הוא נגיד ריבל, עזוב, אני לא מדבר על המשחק האחרון שהוא לא עשה את זה, הוא לא היה טוב, אבל מצד שני, עם כל הכבוד, גם לא היה במשחק, אבל הוא גם לא הפתרון לעומק. אבל עוד פעם, גם אין לך מישהו אחר בספסל שהוא עומק. רותם חתואל נכנס, אתה רואה שהוא לא בקצב בכלל. אני אמרתי את זה עוד בפק... בפרקים הראשונים, שלרותם ייקח חודש, חודש וחצי, הוא לא משחק שבעה, שמונה חודשים. מתוך הזמן הזה הוא גם יתאמן אולי, אולי חודש, אם הגזמתי. אם אני לא טועה, השער האחרון שלו, היה בסביבות... אה... אופק, תבדוק לי מתי השער של חתואל, מעניין אותי. לא, הוא לא בכיוון כבר שבעה, שמונה חודשים, אתה חושב שזה קל? זה לא קל, היא לא כך... אבל אתה יודע מה, אבל אני לא יכול, אני את יכול את זה להגיד זה לך שיש אנשים בהפועל באר שבע שכן ציפו ממנו לנצל את התקופה הזאת. לעבוד קשה ולהיכנס. את החודשיים האלה, יכונס. להגיע באמת פיט 100%. אני, אני, אני לא יודע מה הייתה פרשת, לא כאילו, אני... מהי מה הסיטואציה. לא, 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 לא באשרי בטן. לו... יכול להיות. אני חייב להגיד לך שמבחינת איך שהוא נכנס ושיחק נגד אשדוד במשחק האימון, ברגע שהוא נכנס, הפועל באר שבע הייתה אחרת לגמרי ונראתה שיחקה הרבה יותר ה... טוב. ה... חבל מאוד מבחינת, מבחינת הפועל באר שבע שלפחות האלמנטים הקטנים האלה לא צריכה להביא לידי ביטוי. האצירת הדור שלו, אם היא טובה במחצית השנייה, הוא גם יכל לגמור את המשחק. בדיוק, בדיוק, אבל אתה יודע, זה כבר... זה, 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 זה עניין של חדות ועניין של השתפשפות, וגם, אתה יודע, כל כך הרבה זמן לא נכבוש שער. נכון. תכף אני אגיד לך דברים לשחק, הראשונה. זה לא רק לכבוש לכבושה. אז, שעוד אז, שעוד אז שעוד בדיוק, הייתם. אז זה לא פשוט, ועדיין ציפינו להרבה יותר מהפועל באר שבע. Uh, אני חושב שגם מבחינת הגישה, משהו היה נראה לי קצת יותר מדי uh, uh, ישנוני כזה. Uh, ואגב, מה אתה אומר על אליאסי? וואו. Uh, אני אגיד את האמת שלי. אם אני הפועל באר שבע, הוא השוער הראשון שלי. למה? תסביר. גם כלכלית משתלם לי. אני חושב שאתמול הוא לא היה מצוין. אתה יודע מה, גם בגול הוא לקח את הבעיטה הראשונה. שער ובגול... האחרון גול... שלך טואל, פברואר 23, תודה אופק. אתה ו... מבין? כמעט שנה. אתה מבין? אז בסדר, תן לו קצת... אליאסי. אליאסי. גם בגול הוא, הוא לקח את הבעיטה הראשונה, ובעצם דין נפקיע רק אחרי זה, וגם כשהיה סייד, הוא גם הצליח לעצור את הבעיטה הראשונה, וחוץ מזה הוא עשה עוד כמה הצלות מצוינות. גם נראה לי שלילאי שהוא לקח את הכדור שם, אבל חוץ מזה, אתה יודע מה אני כן רואה בהפועל באר שבע? נו. שקט. הוא מניע את הכדור, הוא לא משדר פניקה, לחץ, הוא נתן צ'יפ לאמצע לשחקן, הוא משחק יפה עם הכדור. אז אם היום יש לי שוער שהוא מאוד בכיר שמסתחר, תראה, כלכלי... פואט אני לא יודע כמה. נכון, אבל, אבל עדיין אופיר מרציאנו... זה נכון, קודם כל אתה צודק, אבל, אבל... משתלם לי. אבל מרציאנו, אה, אה, יש לו עדיין חוזה לא קטן, והחוזה הזה לעוד לא שלוש שנים, זה לא שעכשיו הוא חתם... זה בבעיה לא... איתו. Uh, אתה חושב בעיה? ברור. למה? כי אליאסי יהיה השער הראשון. כן, אתה בטוח? תראה, הפועל באר שבע לא יקחו אליפות. נכון. נכון? אז השנה נגיד שהמטרות השתנו, אנחנו, אנחנו שמת... רוצים אירופה. אני שמעתי בתחילת העונה שגלאזר, שאליאסי זה יכול להיות הגלאזר הבא. אוקיי. לפחות אני... מה שאמרו לי בתוך הפועל באר שבע. אני פחות מכיר אותו אישית, אבל ממה שאני רואה אותו בשני משחקים שהוא שיחק, הוא היה מצוין. זאת אומרת שיש על מי לסמוך. אז אני כן הייתי נותן לו להשתפשף דווקא בעונה הזאת, הרי אם אתה עכשיו מקום ראשון, אז קצת יותר קשה, ואם אתה נלחם באמת, אתה לא באמת נלחם באליפות, עושים את הדברים על השולחן. נכון. אז אם כבר בעונה כזאת שאתה לא נלחם על אליפות, והמטרה שלך תשתנה לאירופה, להגיע רק לאירופה, אני חושב שהוא מצוין לזה. הוא צריך לקבל את המושכות, מה גם שהוא ילד, מה גם שמבחינה כלכלית זה הרבה יותר משתלם. הבעיה היחידה היום של הפועל באר שבע זה החוזה. כן. ילד מה, קשה להתאר מחוזה עוד... של שלוש שנים, חוזה גבוה. חוזה גבוה, תשמע, כשמרציאנו יוגע לפועל באר שבע, אני חושב שכהחלטה שכה, מקצועית, הפועל באר שבע עשתה את ההחלטה הטובה ביותר. זאת אומרת... צריכים להביא מישהו בעל שם. מישהו בעל שם. הפועל באר שבע גם כן השתחררה, לא השתחררה, מכרה, בדיוק, שני שוערים מאוד משמעותיים עזבו אותה, גם ארוש וגם גלאזר, שגלאזר אנחנו יודעים כמה הוא תרם להפועל באר שבע וכמה הוא נתן שנתיים ענקיות מבחינתו. וכששחקן כזה, כששני שוערים כאלה עוזבים, מי שהיה הכי פנוי על המדף, אני זוכר שמעתי טננבאום, והיה גם כן את הדיבור אה, אה, להביא עוד, אולי אפילו שוער זר שמעתי, ובסופו של דבר כשהחליטו להביא את מרציאנו, זאת הייתה האופציה הכי טובה לשולחן. ואני מאוד מאוד מקווה ש... אני לא אומר שזאת הייתה טעות להביא את מרצה. לא, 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 ממש לא. אבל בסיטואציה שנשארה... נכון, ואגב, אני... אני כן הייתי מנסה להיפטר מהחוזה שלו ומשאיר את אליאס. אם אליאס ימשיך ככה, אני חושב שעדיין הוא יצטרך, תודה, הוא עדיין... כאילו טיפה מוקדם, בוא נראה אותו עוד שניים, שלושה, ארבעה. כן, אני לגמרי, לגמרי, אני חושב ש... גם ינואר עדיין לא פה, אנחנו, יש לנו חודש. לא, לא, ברור. עוד מעט... ב-9 בינואר רק נפתח. עוד מעט נ ושוב, אמרו לי את זה בתחילת העונה, ראו את אליאסי, ראו איך שהוא חזר, ייאמר זכותו של ברדה שראה והקו אחריו, וכשהוא קיבל אותו בקיץ, הוא אמר חד משמעית שהוא רוצה לנסות אותו בתור שוער שני, ובינתיים, לפחות לפי התוכנית, זה נראה שיש משהו באליאסי. הוא נתן לו לפתוח מקצועית במשחק הזה. חד משמעית. מרציאנו, אתה יודע, מה, אתה יודע מה, גם אם מרציאנו היה ככה... זו החלטה אמיצה. החלטה אמיצה, גם אם מרציאנו כשיר ב-100%, עדיין מי שיותר שיחק בחודשיים האחרונים, זה היה ניב אליאסי, בנבחרת... שהגיע מהנבחרת הצעירה, והיה טוב, לקח פנדל שם נגד פולין, ובסך הכל הרשים לא מעט אנשים. וברדה לקח בו החלטה אמיצה, אני חייב להגיד שאני קצת הופתעתי אה, ששמעת על ההתלבטות הזאת, אבל אחרי זה כשחשבתי על זה קצת יותר לעומק, יכולתי להבין מה, מה הרציונל מאחורי זה. אה, ו, ומבחינת באר שבע, יכול מאוד להיות שאולי המהלך הזה ישתלם בעתיד עם אליאסי, אה, נקווה בשבילם וגם בשבילו כי מדובר באחלה ילד ומאחל לו שאצליח וש... שצליח. ושיתקדם, כי באמת הפועל באר שבע הביאה אותו, לא תגיד הביאה איזה שוער מאיזה מועדון גדול. הוא גם בליגה לאומית. שוער מה... שהגיע מקבוצת הנוער. בליגה לאומית כבר ארבע-חמש שנים, אני מכיר בדרך כלל את הטופ של הליגה, ואני לא הכרתי אותו, זה לא שהוא לא, הגיע מהטופ. הוא שאל חצי עונה לפועל רמת השרון, זהו, זה <הוא>, ה... זה זה הזה שלו, הגיע מהפועל על כפר סבא, זאת אומרת לא מדובר פה מאיזה קבוצה. למה זה, זה סיפור יפה, הלוואי ורק יצליח, נכון, כן, לבוא ממקום כזה נמוך, להגיע עד לטופ של הכדורגל שלנו. כן. כן, בוא נקווה נכון. נכון. רק שההימור הזה של ברדה כן. ישתלם בשבילו, ואני חייב להגיד גם כן, מבחינת חוליית ההגנה. אבו עביד, חבל מאוד על הטעות שהוא עשה. חוץ מהטעות הזאת, אני חושב שהיה לו באמת משחק טוב לכל לדעתי הוא בלם, אתה יודע, אם אני לוקח את כל הבנים הישראלים שיש לי, דעתי הוא טופ שלוש מהישראלים. אבל חבל מאוד, טעות קשה מאוד, טעות של גול בדקה כזאת. כן, אבל אתה יודע, עוד פעם, זה טעות של גול גם. את זה. טאג' כזה של רפאלו. לא, לא, ברור, חד משמעית, אבל אתה יודע, ברור לא גם, tutaj... גם היה טעות בכיסוי של אלדר לופז אני חושב, וגם מיגל ויטור שלה קצת יותר מדי למעלה. <אז> באמת, קבלת החלטות בכלל שכל חולי התגנה של כל חוליית ההגנה של הפועל באר שבע, וחבל מאוד, כי לקבל שער בדקה כזאת, זה הכי אכזרי שיש, אני לא מקנא בשחקנים לחזור בכזאת. ותשמע, הפועל באר שבע לא פעם חוזרת מסמי עופר. כל כך מאוכזבת, ואחד השחקנים אמר לי אתמול נמאס כבר להגיע לסמי עופר ולחזור בידיים ריקות. עונה שעברה, אה, זה היה לא פעם, זה היה פעמיים, שהפועל בראש ובראשונה הייתה בסמי עופר יותר טובה עם חיפה, עם כל הקהל והטהרם שמסביב, ועדיין אה, הפסידה. יש איזשהו, אני לא יודע אם זה מחסום מנטלי, פסיכולוגי. צריך לשחרר את זה, צריך לשחרר את זה, אבל עדיין, תשמע, מכבי חיפה אין מה לעשות, יש לה את ה... לא, זה לא את מכבי חיפה. בוא נעצור. מה? לא את המכבי חיפה, לא שיחקת אתמול נגד מכבי חיפה, מכבי חיפה של האליפויות. בסדר, אבל עדיין, מכבי חיפה... ג'פו שיחק שנה שעברה. אה... אוקיי, בעפולה נראה לי. נכון, ועדיין? זה אין לך לא את הציוני, ועדיין חלאי לי אחד השחקנים, אוקיי, אבל לדעתי לא פחות. הוא הכניס את שיבלי לפני. זה לא אותה מכבי חיפה, לא זה תמכה, לא תמכה, איזה משהו לא, מפריד, עסק לא... במשחק קטסטרופה. לא אותה מכבי חיפה, ועדיין יש את הברקה, והכל שם הוא מסתדר בסופו של דבר. תשמע, זה מזל של אלופים לדעתי, שנשאר להם לפחות. שנשאר להם. לא ומאוד לא מעניין לראות איך זה יבוא לידי ריטוי במהלך העונה. אני חושב שמבחינת באר שבע, סופר מאכזב, שמונה נקודות אחרי שישה מחזורים. זה לא סך הנקודות שהפועל באר שבע חלמה עליו, שלפחות ככה הוא יהיה. גם יהיה קשה בינואר. זה לא שעכשיו יהיה לך איזה אנשים ירוצו לשחק בישראל, אני מדבר על זרים. חד משמעית. היא קשה להגן גדול. אני חושב שעכשיו הולכת להיות תחרות מאוד מאוד גדולה על ישראלים. גם הרבה שחקנים מליגה לאומית שיהיו טובים, ואם הם יבינו את זה עכשיו... השאלה כמה כאלה כבר אפשר להביא מהליגה הלאומית שהם יהיו טובים בליגת לא. בסדר, תשמע. תעשה עוד הפעם. או מחלקת נוער, או מחלקת נוער, ואני לא חושב שיש שחקנים ב... שיש הרבה שחקנים בליגה הלאומית. אתה יודע מה? תגיד לי אתה, יש שחקנים בליגה הלאומית שיכולים להגיע לטופ ליגת העל? לא יודע, שוער כמו יאן כהן לא מקום בליגת העל? יש לו. נו, זה סתם מישהו שמשחק איתי, בסדר? אני יכול לתת לך עוד כמה דוגמאות על כמה... אולי כמה שחקנים שאולי כן יכולים למצוא את עצמם בליגת העל. אייד חבשי משחק בקריית שמונה. אוקיי. אני צוחק עליי, הוא לא. שחקן של ליגה לאומית. ברור, אני מדבר על שחקנים שיכולים לקפוץ מליגה לאומית לטופ ליגת העל. על זה אני מדבר. חבשי. שחקנים שיכולים להיות בלם... חבשי, חבש יכול כמו... להיות בלם גם בהפועל באר שבע, מה? כן? כן. אני כן. לא, לא מכיר יותר מדי. אני מכיר, כן. יכול okay. להיות בלם בהפועל באר שבע. לא שקריית שמונה ישחררו אותו, כן, אבל uh, סתם זרקתי לך פה איזה מישהו שעלה לי ככה בשקוף. כן. Uh, בוא, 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 בוא נמשיך ונתקדם מבחינת... Uh... מה שאנחנו ראינו תוך כדי המשחק, ברדה דווקא לא עשה חילוף בפתיחת המחצית השנייה, הוא חיכה עוד קצת, ואז ראינו אותו מכניס גם את אלון תורג'מן וגם את פוקו, פוקו נכנס לאמצע, ראינו גם כן... מי היה הכי חסר לי? אחד מהשינויים. גורדנה. גורדנה? וכשהוא גורדנה, נכנס הפועל באר שבע הייתה טובה. גורדנה, גורדנה יכול לשחרר אותך מלחץ, גורדנה. גורדנה, באחד על אחד, יכול לשחרר אותך מלחץ, זה השחקן שהיה חסר. והוא עשה את זה. גנח לא עשה את זה, אז לא היה לך פתרון אחר. מי עוד שחקן שעושה אחד על אחד? גורדנה עושה את זה מדהים מהאמצע. נכון. אז גורדנה, היה לי חסר. וכשהוא נכנס... אני מוותר על בררו, אני מתנצל. וכשהוא נכנס משהו... לא שתחר... מוציא אחר... אוקיי. לא את אליאס גם. אוקיי. לא מוציא את אליאס. רק אם הוא מת. לא אוקיי. מוציא אותו. והעביר וש... אותו ואת גורדנה. ואיך אתה חושב ש... מה, מה, מה המסקנות של ברדץ יכולות להיות במשחק הזה? החזרה כי... של אלון תורג'מן להיות חלוץ, מחזיר את... Uh, לצערי, אני אני לא יודע, אני מתלבט בין... כן, גנח יוצא, אני מוציא את uh, בדש, אני אפסק עם ספר בצד, עם אילון בצד שני, עם אלון חלוץ, עם גורדנה, פוקו, uh, אם הוא באמת כשיר, uh, באמת לתת uh, מה שהוא יודע לתת, כן, מה בר... שראינו ממנו. ברור. לא, פה, הוא פה, צריך הוא... עוד קצת... Uh... פוקו ואליאס, שלישיית קישור מאוד חזקה, וגם שיכולים לצאת עם הכדור, וגם עדיין יש לך שתיים שיודעים לחטוף כדור, שזה לא פחות חשוב, שגם פוקו עושה את זה בצורה מצוינת, נכון. וגם אליאס. ומי שיניע לך את כל המערך זה בעצם גורדנה. ספר, אני נותן לו יד חופשית להיכנס כל הזמן לאמצע, להיות חלק מהנעת כדור, ואילון לא, הולך לשחק בכנף שמאל, ואלון חלוץ. תגיד לי, אה... זה המשחק החזרה של הפועל באר שבע. מכבי חיפה שחקרה כבר שלושה משחקים, גם הפועל פת וגם שני משחקים באירופה. והפועל באר שבע זה המשחק הרשמי הראשון שלה. אתה גם כן חזרת בזמן, בזמן המלחמה של הכדורגל. תכניס אותי לראש של שחקן שצריך, אתה יודע, ואתה שהם הלכו ללוויות וביקרו אה, נכון. ו... אצלנו זה קצת שונה, כי גם היריבה שאתה משחק נגדה, היא נמצאת באותה סיטואציה. הם גם לא שיחקו. פה הם שיחקו נגד יריבה שכבר שיחקה כמה משחקים. כן. מכבי חיפה אבל אני מדבר איתך על המשחק הראשון ברמת הקבוצה עצמה. כמה זה מוזר, כמה זה... משחק מוזר, על סף בכי לפני המשחק. לתפוס שלט שקורא להחזרת החטופים. לעמוד דקה דומייה. אין קהל, אצלנו אולי זה טיפה פחות משמעותי בליגה שלנו, אבל עדיין אנחנו גם, כן. גם חשים את זה. וואו, זו סיטואציה, מה זה לא כיפית. אתה זוכר שדיברנו על זה אה, באחד מהפרקים האחרונים, אני חושב, בפרק שדיברנו. כן. ואמרתי שאני לא יכול להרגיש נוח עם עצמי, אני אחגוג. תודה לאל, הפקדתי שלושה שערים, חזרנו שלושה משחקים, שלושה שערים, אתה תראה, אני לא מצליח לחגוג. אני לא יכול משהו בי, לא מרגיש נכון כאילו אה, לחגוג או משהו כזה, והחזרה היא מאוד, אה, מאוד גבולית כזאת מבחינת הרגש. אתה גם במשחק וגם לא. מצד אחד, ש... אהבתי לשמוע מה שאלי אמר, שאמר לו אותו לוחם, שאמר לו אנחנו נלחמים שם בשביל שתהיה לכם שגרת חיים. אז אני מאוד אוהב את מה שהוא אמר ומאוד מתחבר למה שהוא אמר, אבל מצד שני אתה גם נלחם בשבילי, אז אני גם לא הכי מרגיש בנוח לעשות משחקי כדורגל. כמה, כמה זה קשה לקהל, שצריך, אתה יודע, לראות, אתה בטח מקבל כל מיני תגובות מאוהדים, לאו דווקא עכשיו של הפועל באר שבע, בכללי, אוהדי כדורגל, שאתה יודע, באים לפני משחק כזה, ויש איזו תחושה שהיא מוזרה, ושוב, אני, אני עמדתי ברורה, אני חושב שהכדורגל היה צריך לחזור אפילו לפני, כי זה, זה חשוב מאוד. להחזיר את הכדורגל גם להניע את הענף וגם כי, כי פשוט יש מועדונים שלדעתי בלאומית היום מתרסקים גם בליגת העל מועדונים היו מתרסקים, יש הפועל באר שבע, מכבי חיפה, מכבי ביתר, הפועל תל אביב שיכולים לעבור, את הפועל חיפה יכלו לעבור את התקופה הזאת בכיף, ויש כאלה שלא, וזה חשוב מאוד לענף. שאלה, אתה יודע, מאיך שאתה פוגש את אוהדי הכדורגל... בוא נדבר על מה עשתה את התקשורתי הכי גדול בתקופה האחרונה. האם המשחק מכבי חיפה נגד הפועל פתח תקווה עניין את מישהו התוצאה? אולי חוץ ממסיידגו והשחקנים עצמם, לא עניין. על מה דובר כל, ה... כל הזמן האחרון? מי תפס את השלט, כן. מי לא תפס את השלט, ומי אמר לא לתפוס את השלט. אוקיי, בעצם קיבלת פה משמעות אחרת למשחק. אתה רואה שנכון, חזרנו לשחק, אבל דברים יותר קריטיים. אחרי זה אתה הולך, פותח את הטלוויזיה, אתה מסתכל לראות מי תופס באמת את השלט, מי באמת מזדהה עם הכאב שלך. זה דבר שהוא פתאום הופך להיות קצת יותר מעניין מהמשחק. כמה עכשיו כל הטירוף משחקים הזה, אתה יודע, משחקים כל שלושה, ארבעה ימים, כמה זה יכול אולי, אני לא כמו אגיד, כמו זמן זה. קורונה, זה אתה חשוף פה לפציעות, השחקן חשוף פה לפציעות, המאמנים צריכים להיות חכמים, המאמני כושר. אגב, אני חושב שדווקא בגלל זה, יש בהפועל באר שבע לא מעט שחקנים, שיכולים פתאום לקבל את ההזדמנות שלהם. פליטר. פליטר. כשנזכיר להפועל באר שבע, אין את המגן הימני הטבעי. חמד, למשל, שפתאום באמת, יכול לקבל אדמון. אם מה שהוא עשה, שאלוהים יחזיר לו פי מיליון על מה שהוא עושה. עבודת קודש, מה שהוא עושה בשביל החיילים. ממש, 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 וגם אלון תורג'מן, חייב להגיד לך, הוא לא, לא באר שבעי, <אז> וזה רק וגם כ... רותם חודשים אל... ראשונים שלו פה, והוא באמת עולה, עושה. באמת שאפו גדול. השאלה באמת איך, איך מצליחים, אתה יודע, בתור מערכת, בתור מועדון, להתניע ברמה המנטלית ולהיכנס באמת חזק לעניינים ולנתק גם את הדברים שקורים תוך כדי תנועה. אתה יודע, אני למשל חושב שהמבחן הגדול של כל קבוצה יהיה ברגע שתהיה נניח, תישמע אזעקה באמצע משחק, לראות איזה זרים נבהלים יותר, איזה זרים נבהלים פחות. וזה משהו שהוא אתה יודע, הוא, אנחנו נצטרך להתמודד, זה יקרה, אני בטוח שזה יקרה. אני מקווה שאתה... נקווה שתקרה. שלא, <laughs> נקווה שלא, אבל אתה יודע, הסיכוי שאם הליגה עכשיו רצה והמלחמה ממשיכה... אין מה לעשות, אתה יודע, זה כמו שהיה את המשחק של אשדוד נגד ריינה. אנחנו uh, יודעים איפה אנחנו חיים. לא, בדיוק, אז אני אומר, צריך לעבור את הדבר הזה, אני חושב שברגע שכל קבוצה תעבור את זה, יהיה לו יותר קשה, uh, סליחה, יהיה לו יותר קל להתקדם הלאה. גם המשחק של הפועל באר שבע נגד מי יום רביעי, זה גם סוג של, אתה יודע, יש איזה סוג של חששות שאני שומע איך המשחק הזה יעבור, אז אתה יודע, כל משחק כזה שיעבור בצורה טובה וחלקה, בטח אם אנחנו נראה קבוצות שנמצאות במשחק שיש בו אזעקה בזמן המשחק, הן יורדות וחוזרות והכול בסדר, זה משהו שיכול לחזק אותן עוד יותר. אם אנחנו טיפה-טיפה נתקדם לקראת, אתה יודע, להפועל באר שבע, אני חושב שזה גם מה שלני ברדה אמר אתמול אחרי המשחק, שבגלל שעכשיו יש עומש גדול של משחקים, אין יותר מדי זמן לכעוס או להתבאס או לכאוב על ההפסד הזה. צריך להתקדם הלאה ולהמשיך לקראת המשחק הבא. והמשחק של הפועל באר שבע הקרוב זה נגד בני סכנין. יום רביעי, ממש בעוד יומיים, הפועל באר שבע נגד בני סכנין בטרנר הריק מקהל. הם חייבים לנצח בשביל לצאת לדרך חדשה. חייבים, אין דרך אחרת. גם אם זה לא יהיה כדורגל יפה. הם ו... צריכים את הביטחון הזה של ניצחון. ואם אתה עכשיו היית אליה ניב ברדן, נוכח לא מה שאתה ראית, איך אתה היית? כי אתה, אתה דיברת אתה דיברת פה על גם גורדנה וגם אליאז וגם פוקו, השאלה היא נגד לא, בני סכנין, אם צריך דבר כזה בכלל, צריך הרכב כזה. ראינו שגם נגד הפועל פתח תקווה זה לא יסתדר. אז למה נגד סכנין יהיה קל? לא, לא יהיה קל. אולי כן מתחיל ככה, ואם אני רואה איזה שינוי שאני צריך לעשות, עושה. אבל אם אתה אגב, רוצה ללכת על הרכב יותר התקפי, אגב, אז אתה צריך עם אומר... ספר גם ולהשאיר את גנח בהרכב. אוקיי, אז אם אה, אתה כבר דיברת ואמרת התקפי, יש בהפועל באר שבע שחקן, מרוקאי הולנדי. אני ש... לא יודע, ש... לא ראיתי אותו. זהו, לא רגיל רגיל ראית אותו, אז, אני, לא יכול, רגיל אז רגיל. אני יכול להבין, אבל אני לפחות מה שאני ראיתי, הפועל באר שבע שחקן כזה. שחקן שיודע לדחוף את הכדור מאחור, הוא יודע לאיים על השער מרחוק, יש לו מצבים נייחים טובים. אה, ואני לפחות מה שאני שומע, יש תכנון בהפועל באר שבע. להתחיל לזרוק אותו לעניינים כבר אותו. במשחק קרוב נגד בני סכנין, לא יודע אם לפתוח בהרכב, כי יש את עניין הכושר הגופני שהבנתי שעדיין עוד לא, עוד לא מספיק, אבל אני חושב שעדיין, אם הוא יכול לשחק, תנו לו לשחק, לדעתי זה מאוד חשוב להכניס או אותו משהו לעניינים. אם הוא מישהו שהביא אותו בשביל לעזור ולשדרג את הקבוצה, אז כן. חד משמעית, שחק. אבל תן לי עדיין את ההרכב שלך, אתה היית עולה למשחק נגד סכנין, שוב. אתה יודע מה, יאללה, אני אלך איתך יותר התקפי. אני אלך עם אליאסי, אני אלך עם... מגן ימני, אתה ממשיך עם סטויאנוב? תן לי לפליטר. אוקיי. פליטר, בררו, פליטר, בררו, לופז וויטור. אה, אתה מוריד את אבו עביד? כן. אוקיי. לאו לא דווקא בגלל הטעות, אני לא מייחס לה כל כך חשוב, בסדר, זה הפסד, הכל טוב ויפה, אבל עזוב, תשים את זה רגע בצד. Okay. זה משהו יותר טקטי שאני מעדיף שיהיה לי עוד שחקן שיניע, כי אנחנו משחקים נגד סכנין. אליאס, אליאס גורדנה, ספר, אילון, גנח ואלון. הבנתי אותך. ספר מתחת לחדש. אתה זאת. חושב שזה... אם אני לוקח הזה, את ההרכב הזה, אתה חושב שיש אולי קצת אולי א -א -א גן נח לתת לו אחרי המשחק הזה, הלא טוב, לא טוב זה, נראה שזה? למה לא? אני לא יודע. יהיה אולי... לו עוד הרבה משחקים, לא, אני לא מאכיל לו את זה, אבל יהיה לו עוד, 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 עוד משחקים. אם אני ברדה והמחצית הראשונה הייתה לא טובה, אז אולי אני עושה אפילו זעזוע יותר גדול. לא, תרים לו. לא. וצריך לקחת לא. בחשבון שיש פה רצף משחקים לא קטן. בסדר, הוא שיחק כמה? 55 דקות, הכל בסדר, הוא יוכל לשחק גם ביום רביעי, הכל טוב. אה, אוקיי, וברמת איזה שחקנים אתה כן היית מצפה שהם ייתנו מעצמם יותר? אה... בדש, בראש ובראשונה בדש. למה? הוא עדיין לא הגיע. הוא עדיין לא הגיע, זה לא בדש של הפועל ירושלים, הוא עדיין לא הגיע. השאלה אם אפשר לצפות. אם לצ... הוא יגיע הוא ישדרג אותם. כי הוא שחקן. השאלה אם אפשר לצפות. ממנו מ... גר... אי אפשר לצפות, הוא היה אחד מהטובים שנה שעברה. כן, אבל עדיין, יש הפועל ירושלים, יש הפועל באר שבע, אה. יש דברים שונים. צריך להיפתח לו. עוד פעם, מי בהתקפה היה טוב עד עכשיו בהפועל באר שבע? תן לי אחד מתחילת העונה. לדעתי... אחד מתחילת העונה. תשמע, גן החלטפים יפים, אבל אין לו איזה מספרים מטורפים, וספר. אבל ספר. ספר. ספר לדעתי היה שם משהו יותר... משהו שם נפתח יותר טוב. מבחינת היחסים למשחק הזה, כאמור, הפועל באר שבע ברביעי משחקת נגד בני סכנין בטרנר. ניצחון של הפועל באר שבע נותן יחס של פי 1.40, תיקו יחס של פי 3.90 וניצחון של בני סכנין יחס של 4.90. זה היחס למשחק הזה בין הפועל באר שבע לבין בני סכנין. אין ספק שהיריבה הזאת תמיד עשתה בעיות להפועל באר שבע. 2-0. תמיד היה קשה. 2-0 הפועל באר שבע. תל, אני דווקא הולך על... <קקק> מה האופק? לא, מה אתה הולך, מה אתה רוצה, מה זה עזרת חבר? תיקו, אופק אומר תיקו, אני אומר... 1-0, קטן לבאר שבע, כן. זאת התחושה שלי. אבוי לבאר שבע, אם הם לא ינצחו, כי אחרי זה יש מכבי נתניה, וזה הולך להיות לא פשוט בכלל. טוב, דובב, נהניתי כרגיל. אני... מקווה מאוד שאנחנו נדע ימים שקטים, mm -hmm. ובעזרת השם שכל החטפים יחזרו בשלום יחזרו בשלום הביתה כמה שיותר mm -hmm. מהר, mm -hmm. וגם כן כל... נאחל החלמה מהירה לכל הפצועים, mm -hmm. משתתפים בצער של כל אותן משפחות שכולות, ולצערי, mm -hmm. אתה יודע, כל בוקר אנחנו מקבלים mm -hmm. על עוד כמה שמות. לצערנו mm -hmm. הרב. טוב, תודה רבה שהייתם איתנו כאן, פודקאסט הפועל באר שבע בערוץ הפודקאסטים של וואן בחסות ווינר. ניפגש בפרק הבא, אה, לא אחרי בני סכנין, אלא אחרי המשחק הבא נגד אה, מכבי נתניה. אה, תודה רבה שהייתם איתנו, תודה רבה דובב גבאי, תודה רבה אופק שדה. ניפגש בפרק הבא, בשורות טובות ושקט לכולם. יאללה ביי.